כן, בואו נראה את השאלה הבאה. אומרים לנו שהולך רגל הלך מיישוב A ליישוב B במהירות קבועה, מרחק של 12 קילומטר, כן? בין A ל-B המרחק הוא 12 קילומטר, מהירות קבועה, וחזר חזרה מהיישוב B ל-A במהירות הקטנה ב-3 קמ"ש מהמהירות הקודמת, ואחר כך אומרים לנו דרכו הלוך וחזור נמשכה 6 שעות. אז בואו נראה, זה שאלה קלה יחסית. נעשה טבלה הלוך חזור, כן? כאשר דרך הלוך, המרחק בין A ל-B זה 12, אז הלוך הוא עשה 12 קילומטר, וגם חזור מ-B ל-A זה גם 12 קילומטר. בהלוך המהירות שלו נקבע שהיא X, כי אומרים לנו שחזור הייתה ב-3 קמ"ש קטנה יותר. אז אם זה X, זה צריך להיות X מינוס 3. ועכשיו, כדי למצוא את הזמן, עושים דרך חלקי מהירות, מקבלים זמן. 12 חלקי X, מקבלים את הזמן הלוך, ו-12 חלקי המהירות הזו, שזה X פחות 3, מקבלים את הזמן חזור. עכשיו, איך נבנה משוואה? נתון לנו שהדרך הלוך וחזור לקח לו 6 שעות. כלומר, הזמן הלוך, והזמן, ועוד הזמן חזור, סך הכל 6 שעות, הלוך וחזור. אז הנה זה, שזה הזמן הלוך, ועוד זה, שהזמן חזור, שווה ל-6 שעות. ובנינו את המשוואה הזו. טוב, ניפטר מהמכנים, נכפיל x כפול הסוגריים הזה, אז פה זה מצטמצם לנו, ה-x מצטמצם עם זה, נשאר לנו 12 כפול הסוגריים, שזה 12 כפול x, פחות 12 כפול 3 זה 36, פה x מינוס 3 מצטמצם לנו עם x מינוס 3 נשאר 12x, וה6 מוכפל כפול כל זה. 6x כפול x זה 6x בריבוע, 6x כפול מינוס 3 זה מינוס 18x. בואו נעביר אגפים, העברנו, נחלק ב6 כדי לקבל ביטוי מצומצם יותר, סך הכל קיבלנו משוואה ריבועית כזו, נפתור אותה וקיבלנו שתי תשובות, 1 ו-6. עכשיו, למה התשובה אחת לא מתקבלת? כי אומרים לנו, x שווה 1, נכון? זה הדרך חזור. נניח שהוא הלך במהירות 1 קמ"ש, בהלוך, חזור צריכה להיות 3 קמ"ש פחות. אז מה נעשה? 1 פחות 3 זה מינוס 2, אז מה, הוא הלך במהירות מינוס 2? לכן, התשובה הזו לא מתקבלת. נשאר רק התשובה הזו 6. אוקיי? דרך אגב, למה אנחנו מקבלים תשובה כזו שזה לא הגיונית? תסתכלו, זו משוואה מתמטית. היא לא יודעת מה אנחנו רוצים ממנה. אנחנו שואלים אותה, תני לנו את ה-X שמקיים את השוויון הזה. והיא אומרת, X שווה 1, יתקבל לך פה שוויון, X שווה 6, יתקבל לך פה שוויון. היא לא יודעת שאנחנו מדברים על מהירויות או על דברים כאלה. אז היא נותנת את שני המספרים שיגרמו למשוואה פה להיות שוויון. פה אנחנו מפעילים שיקול דעת ואומרים שבמהירות הזו היא לא מתקבלת לנתונים האלה. אותו דבר יכול להתקבל פה מספר שלילי, אז גם לא היינו מקבלים אותו. טוב, אז מצאנו ש-X שווה 6. מה ביקשו מאיתנו בכלל? חשב את מהירותו של הולך הרגל ואת זמן הליכתו. אז מהירותו של הולך הרגל, הלוך, היא הייתה X, אז 6. וחזור הייתה X פחות 3, אז 6 פחות 3. מה הייתה המהירות שלו? מהירות שלו זה הדרך חלקי מהירות. הזמן. הזמן זה דרך חלקי מהירות. אז בהלוך הוא הלך, הוא נסע במהירות 6 קמ"ש, אז 12 חלקי 6 זה שעתיים. וחזור הוא עשה במהירות 3 קמ"ש, אז 12 חלק 3 זה 4. 4 שעות במהירות 3 קמ"ש. זה הכל, זו שאלה קלה יחסית. זו, אתם מוזמנים בכל שאלה, קלה, קשה, כל שאלה תשאלו, תכתבו בתגובות למטה, תכתבו לי שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אעלה לכם על השאלה הזו. כמו כן, אני אשמח אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת ותעזרו.